אנחנו כאן בבית המדרש לזכר יצחק וטליה, אמת השם יקום דמם. אמן. אנחנו שבוע קוראים, עם ישראל עושה נוסע מסע אחר מסע. נוסעים ונוסעים ונוסעים, אבל לאן נוסעים? אנחנו רק קוראים מסעות וקיצור, וייסעו, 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 וייסעו. אבל ובאים להגיד לנו לאן נוסעים. אז אנחנו צריכים לחזור קצת אחורה, חומש במדבר, לפני הרבה שנים. קראנו את זה לפני חודשיים, בערך פרשת בעלותך. נוסעים אנחנו אל המקום אשר בחר השם. הנוסעים, לאן נוסעים? נוסעים מסע אחרי מסע, עם ישראל יוצאים ממצרים, עוצרים באמצע, יש במדבר סיני, זו פרשה השבוע, זה כמה מילים. וייסעו, ויחנו במדבר סיני, וייסעו במדבר סיני. אין לנו כל החלק, כל מה שהיה במדבר סיני. שום דבר. כי הפרשה שלנו מדברת על המטרה הסופית. נוסעים ממצרים ישר ובשביל להיכנס לארץ. אנחנו יודעים שהמטרה של עם ישראל זה לא לעצור בזה. אבל הפרשה השבוע מדברת הרבה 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 על העניין של ארץ ישראל. יש לנו, זה מתחיל מיד אחרי שגומרים את המסעות, עוד לפני שאומרים לנו את גבולות הארץ. דבר ראשון אומרים לנו, אל תשאירו אויבים. אל תשאירו. אל תשאירו את ה... ורשתם את כל הארץ. לא להשאיר שום דבר. כי תדעו לכם שמה שאתם תשאירו ויהיה לפיקים בעיניכם, לצנינים בצדיכם. מי שרוצה לנסות מה זה להשאיר אויבים, יש פה אפילו, שם במזרח ראיתי יש את זה, אבל בהרבה מקומות, יש כזה קוצים, קוצים בצדדים של הדרכים. אחד נשען פתאום נדקר. זה נקרא להשאיר אויבים. אפשר רק ללכת להידקר. מי שרוצה להרגיש מה זה להשאיר אויבים, שילך בשדה קוצים יחף, 5 דקות אחרי זה יבין בדיוק את מה שכתוב בתורה. לא צריך הרבה הסברים. אז בשביל זה התורה אומרת לנו, מה שאתם תשאירו נראה לכם הם אנשים טובים, מתוקים, איזה יופי, איזה אהובים. אז תדעו לכם, זה יצא התוצאה. אחרי זה, אחרי שגילו לנו מה צריך לעשות, עכשיו אפשר כבר להגיד לנו, גבולות הארץ, פרשה הבאה, גבולות הארץ, מה תשאירו, הרי מקלט, הכל. ובסוף הפרשה, עוד דבר אחד אחרון, והפרשה מסיימת, בני יוסף אומרים, רגע, רגע, יהיה בעיות עם הנחלה, בנות צלופחד, יורשים, יעבירו נחלה מכל מקום. איזה אהבת הארץ. איזה אהבה, אהבת הארץ כזאת, לא רוצים שיפסידו את שם ארץ ישראל עליהם. אם בני יוסף יפסידו קצת, זה בעיה קשה. את אהבת הארץ הזאת אנחנו רואים בסוף. אז אני אומר, תחילת הפרשה זה בא להסביר לנו מה צריך לעשות בארץ. מסבירים לנו מה זה ארץ ישראל, ובסוף גם את אהבת הארץ. אז בואו נתבונן בפרשה שלנו, נתבונן, נפנים, נקבל ונעשה. אני אשר כוח.